כאן נצטרך לחשוב גם מדיקו-לגלית. למה מדיקו-לגלית? כי לא מעט תופעות שהיו, אמרנו, אוקיי, זה קיים, יש דיווח, אבל בכל תתחסנו. זאת אומרת, צריך לחשוב איך כותבים את זה ואיך מציגים את זה בצורה נכונה, ולא שיהיו אחרי זה תביעות משפטיות, רגע, אתם אמרתם שהכל יחלום ואפשר להתחסן, והנה עכשיו תראו מה קרה לי.